הבל וקין, הבל הקריב מבכורות צונו, וקין הקריב מפירות, לא מבהמות, אז זה לא נקרא ממש קורבן. אצל הבל כן, אבל בסדר, נו. חז"ל אבל אומרים, מביאים ריאה משט ומאברהם. מה הבעיה? אני רוצה להסביר דקה אחת. למה מה זה למה? הוא לא בכור! אבל לפני דקה אמרנו... שרק הבכורות! שהבישה חשוב! אז מה זה מי שחשוב? אז נותנים לגדול... אז חכה עד הסוף! בפשטות נותנים לבכורות! זה חז"ל מתחילים. עוד פעם כתוב. אמרה לי... אמרה אתה, רוצה לש... אתה רוצה לשמוע? אברהם לא... כתו... רגע! כמו ששנו רבותינו עד שלא הוקם המשכן, היו הבמות מותרות ועבודה בבכורות. וחז"ל אומרים, בכורות זה היה מן הסתם, אז אם הטורזוב אומר ויש לו הימר... דקוידם שנאסרו הבמות לא היה איסור לזר להקריב אז הוא גם מסכים שגם זרים היו אם הוא איש צדיק וראוי לכך אלא שמן הסתם חלקו כבוד לבכורות באופן רגיל נתנו את הכבוד הזה לבכורות כי הוא גדול הבית ורצה יעקב לסלק בכורתו של עיסאוו הוא רצה לעשות את זה בהידור שהוא יהיה הבכור אז זה הוא קנה עכשיו מובן הטורזוב, לפי, הוא אומר, וראיין במדרש רבה, וכן מרא מדרש רבה, פרזה בביטבור, משמת שם נמסרה לאברהם. למה אברהם? כי לא היה מישהו אחר. הרי מי, תרח? תרח זה היה אביו, אז מה נשאר שם אברהם, ונחור כבר לא היה, רי, בכבשן האש הוא הרי נשרף, כמו שכדאו ברש"י. <עכשיו> על כל פנים, על כל פנים, כתוב פה, איך חלה הקניין על בכורה? כי זה מדין שררה וכבוד, ושררה וכבוד שייך קניין כדרך שהמשנה אומרת, ממזר תמיד חכם קודם לכהן גודל המורה, זה מה שאמרתי עד עכשיו, בינתיים זה לא קשה שום דבר, זה לפי המדרש וזה מה שאומר הטוריזור. רק אני רוצה לומר פה עניין כזה, יש גמרא במנחות, הגמרא אומרת במנחות דף עמוד ב ככה, אמר רב זר שקמץ יחזיר אם זר עשה קמיצה זה לא בסדר אז יחזיר את הקומץ בחזרה לסולת וייתן לכהן לקמוץ שואלת הגמרא והענן פסול תנן המשנה בדף ו עמוד א אומרת שזר שקמץ זה פסול אז מה אתה אומר יחזיר אפשר לתקן את זה אומרת המרה, מה היא פסל עד שיחזיר? מה הכוונה במשנה שזה פסול עד שהוא מקיים ומחזיר את הקומץ לסולת? שואל כבר, יהיה אחי היינו בן בתירא, כי בן בתירא אומר במשנה יחזיר. במשנה כתוב, אחד מנחת חוטא ואחד כל המנחות שקמצן זר אונן טבול יום, מחוסר בגדים, מחוסר כיפורים, של אורכות ידיים ורגליים, ערל וטמא יושב ועומד על גבי גלים, על גבי בהמה, על גבי רגלי חברו, זה מצד חציצה, פסול. קמץ בשמאל, כתוב פסול. בן בתרא אומר יחזיר. אז אם רב מתכוון שפסול הכוונה עד שיחזיר, אז זה, אז זה בעצם בן בתרא. אז מה אתה מדבר על רבונון? יחן ובתרא. אומר רק ככה אי דאי תל קומץ בעיני אם הקומץ נמצא בעינו לא חסר מנו כלום לא פליגי רבנן עלי דבן בתיירא אין שום בעיה אין מחלוקת כולם מודים שאפשר להחזיר את הקומץ לסולת וקומצים בחזרה כהן כי פליגי דחסר קומץ היה חסר מן הקומץ משהו רבנן סברה לא יביא מתוך ביתו וימלנו אלא זה פסול, ומביתרה סבר, יביא מתוך ביתו, ישלים את מה שחסר, וימלאנו, ויחזיר את הקומץ, ושוב הכהן יעשה את הקמיצה. שואלת גמרא, יאחי, במביתרה אומר, כתוב במשנה, שבמביתרה אומר יחזיר. לפי דבריך זה לא רק יחזיר. גם צריך כתוב ימלא מביתו, יחזיר, יחזיר ויקמוץ בימין, בן ביתרה אומר יחזיר ויביא מתוך ביתו וימלא ויחזור ויקמוץ בימין מבעלה היה צריך לתת גם את ההוספה הזאת אומרת רק כי כאמר רב לבן ביתרה מה שרב אמר יחזיר הוא דיבר לשיטה של שבבתרה שואלת גמרא מה, מה חידשת? פשיטה, במשנה כתוב שבן שבבתרה אומר שיחזיר אז מה רב חידש פה? אומר רע מה עודתיה מעט כאן לא מכשיר בן ביתרה אלא בשמאל יכול להיות שמה שבמתירה אומר שאפשר להחזיר את הקומץ לתוך הסולת ולקמוץ מחדש זה רק אם היה קמיצה בשמאל אבל שאר פסולים כמו זר שקמץ אולי לא, בזר הוא לא יתיר, הוא יודה לרחמים שזה פסול כמה שמלן שמה? שגם כשזר קומץ יש אפשרות להחזיר את הקומץ ולסדר והדבר לא פסול אומרת המראה, אז מה הבינה הגמרא עכשיו? ששמאל, לעשות בשמאל, זה פסול יותר קל מזר. שואלת הגמרא, מה ישנה שמאל דאשכיחן להכשירה ביום הכיפורים? למה אתה חושב שבשמאל, אם הוא קמץ בשמאל, הרי תמיד יש גמרא לקמן בדף ח"ד, גמרא בזבוכים ל"ד, גמרא בהמשך בדף י, כל מקום שכתוב כהן ועצבע זה רק בימין. בכהונה זה תמיד בימין אז אם הוא עושה בשמאל זה פסול אז למה אתה אומר שבשמאל יש יותר אפשרות מאשר בזר שזה צריך להשמיע רב שגם בזר אמר בן בתירה שהוא יחזיר את הקומץ ויקמוץ מחדש למה שמאל יותר קל לך כי מצינו ששמאל מותר ביום הכיפורים לגבי מה זה שם צריכים לקחת מחטה ותקף המחתה היא כבדה, המחתה היא גם <אח> עם גחלים, היא חמה מאוד. ביד שמאל הוא לא יכול לקחת את זה כי זו יד חלשה. אבל הוא צריך לקחת את המחתה ביד ימין אומרת הגמרא, זו גמרא ביומדף מ"ח גם כן, כן? ואז הוא לוקח את הכף של הקטורת ביד שמאל. אז אני רואים שביום כיפר, בעיקר זה הקטורת לא הגחלים, אז רואים שביום כיפר הותר כבר שמאל. אז כיוון ששמאל הותר ביום כיפר אז לכן יש סברה לומר יותר שבקמץ בשמאל באופן רגיל בכל השנה כולה בן ביתר המודה שיחזיר אבל בזר אולי לא בא רב ומשמיע שגם בזר שואלת הגמרא זר נמי אשכח רבי בשחיתה למה? גם זרות זה דבר יותר קליל כי רואים שבשחיתה זה כשר שחיתה כשר בזר אומרת הגמרא שחיתה לבבוידי שם זה לא ראיה זה הרי לא אבוידו זה מותר ידוע, והקריבו בני אהרון, והגמרא ביומה, דף חוב ח"ז, בדף חוב זין ביומה, יש שתי פסוקים דרך אגב, יש פסוק אחד שאומר, והקריבו בני אהרון, שהגמרא בזבחים ל"ב גם מביאה, וגם גמרא בברכות, וגם בשמואל הנובי אצל אילי, המאי שחיפשו כהן, ואז הוא אמר, מה אתם מחפשים, כהן? לא צריך, שחית הקשירו בזר, שנאמר, והקריבו בני אהרון, מקבולה ואילך מצווה זקיעונה, אבל הגמרא ביומה, דף ח"ז, מביאה עוד פסוק, ושמח ושחט את בן הבקר, מי שסומך הוא שוחט, ומי סומך הבעלים, אז מפה שחיטה כשרה בזר. דרך אגב, בגבורת ארי לבעל השגת אריה על מסכת יומה, במילואים, לא בהתחלה, במילואים, בדף ח"ז, הוא שואל, למה צריכים שתי פסוקים? וגם לא מצינו שהגמרא מביאה את זה במקום אחר, אותו גמרא יש בזבחים ל"ב, כן, והלשון של הגמרא הוא אפילו, הגמרא שואלת, מניין אתה בא? מה פירוש? מאיפה יש לך הווה מינא ששחיטה לא כשרה בזר, שצריך פסוק על זה? ככה אומרת הגמרא, ואז הגמרא מביאה, שכתוב בני ארנק, מה אני יכול להיות, הייתי חושב שצריך שחיטה בזר, מביאים פסוקים. למה פה מביאים שתי פסוקים ובשום מקום לא מביאים שתי פסוקים? והוא נשאר בצורך חיון, אבל אם יהיה לי עוד זמן, אני אדבר על זה בסוף, אבל בוא נמשיך. אומרת הגמרא, שחיטה לבא ועידו. ואומר רב זיירא, אומר רב, שחיטת פרה בזר פסולה מה אתה אומר זה לבא ואידא? בפרה אדומה, שחיטת זר פסולה צריכים אלוזור וחוקו ואמר רב הליל, הזר וחוקה כתיבה בה אל תביא רעיה מפרה אדומה, שני פרה אדומה, דקות שבדקה בייסי ולאף כל דקנו, זה לא כל שכן ומה קות שבדקה בייס בואו כהונו פרה אדומה, אתה אומר זה קות שבדקה בייסי, וצריך כהן קודשי מקדש, קודשי מזבח, ודאי צריך כהן. אמר רב שישה ברי דרבידי, מידי דהווה אמרות נגעים. דלאו עבודה נינו, ובאי כולם, אמרות נגעים זה לא עבודה, וצריכים וראה הכהן. אז גם פרה אדומה זה לא ואבוידו, שחיתה לא ואבוידו, וצריכים כהן, אבל בסתם ככה, כאשר גם בזר. שואלת הגמרא, ונעלף מבמה. מה השאלה ונעלף מבמה? אומר רש"י, אני קורא, ונעלף מבמה, כלומר, דרב למה לי, מה היה צריך להיות כתוב הממרה של רב? מה רב אמר? זר שקמץ, מה הממרה של רב? התחלנו היום. אמר רב... זהו <תקש> זה. <תקש> זר זה זה. שקמץ יחזיר, <תקש> ועל זה דנים. שואלת <תקש> מה? מי צריך את הממרה של רב? תלמד מבמה. <תקש> בבמה זר כשר. הדיון שלנו, מה שטורזוב אומר, שלפני שהוכרזו הכהנים שהם העובדים, בזמן שהיה היתר הבמות, זר היה מותר. אבל תראו את לושן לא רש"י. אומר רש"י ככה, ונעלת מבמה כלומר דרב למה לי? מה צריך את החידוש של רב שזר, תשמעו טוב רבותיי, שזר שקמץ יחזיר, וזה לא נפסל. מיישנה שמאל דמכשיר בן ביתירא בחזור דאית לאכשר ביום קיפר. למה בן ביתירא פשוט לא שאם הוא קמץ בשמאל זה כשר למה כי רואים ששמאל גבי יום קיפר יותר קל כי לוקחים את המחתה בשמאל את המחתה בימין כי זה כבד וזה חם ואת הכף שזה עיקר העבודה קטורת לוקחים בשמאל נו עזר נמי אנא ידענה דמכשר נמי בביתרה, גם על זר הייתי יודע פשוט, לא צריך את רב בשביל זה, למה? דהאית להכשר בבומו, קוידם שנסקדש הארוין, שאבוי דו בבחוירו, סומר רש"י. לפני שאהרון הובדל והוקדש שהם יהיו הכוהנים, היה היתר הבמות, אז זר כשר, שעבודה בבכורות. אז א' ראש אומר בחורות זה כמו זר. עבודה בבכורות זה בעצם זר. אבל גם מרש"י משמע שרק לפני שהארון הובדל היה כשר עבודה בזר בבמה כן? הגמרא אחר כך ממשיכה על זה כבר לא משנה לי כל כך הגמרא אומרת מבמה אי אפשר ללמוד הגמרא אומרת שכן אפשר ולא אפשר פלפול שלם אבל את הרש"י הזה אני רוצה להכניס עכשיו תשמעו מה שתוספות אומרים על רש"י וכי תימא מבומה לא ילפינן הגמרא אומרת אולי מבמה אי אפשר ללמוד אומר תוספות פיריש בקונטרס קודם שנבדל אהרון משמע שרוצה לומר דלאחר אהרון לא הותר זר בבמה מרש"י משמע שמה שהגמרא אומרת תלמד מבמה דהיינו מה, מה רש"י מסביר? מי צריך את רב? רב למה לי? יש לי דבר פשוט בן בתיירא אומר ששמאל עם קמ"ט בשמאל יחזיר גם בזר הוא יגיד את זה מאיפה ידע את זה? מבומו מתי בו מוזר מוטה? אומרה שלפני שהובדל לארון. דהיינו בזמן היתר הבמות. שואל תוספות, ואחרי שהיה אהרון הזר אסור בבמה? Mm -hmm. אומר תוספות, mm -hmm. ואי אפשר לומר כן, mm -hmm. כדמוכח בפרק בתרא דזבחים דף קי"ח, דדריש איש להכשיר את הזר, והיינו לאחר שנבדה לארון. ועוד מצינו בשמואל א' י"ג, שאול ושמואל שהקריבו בבמה. וזה נשאר תוספות. תוספות חולק על רש"י ואומר מה אתה אומר שהראיה היא מלפני שהובדל, גם אחרי שהובדל אהרון, בומו זר מותר, זה גמרא בזבוך בסבוכים קי"ח, לומדים מאיש לרבו זר שמותר בבומו, אחרי שכבר החליטו שעבודה בכהנים, והנה ראיה עוד משמואל א' ששמואל הנביא ושאול המלך הקריבו בבמה והם היו זרים, מובן? נו אז מה, רש"י מרב סיניגר לא ידע את זה? הגמרא בזבחים? מה הפשט פה? אז נראה לי לומר ככה נראה לי לומר ככה רש"י גם מודה לגמרא בזבחים שזר יכול לעבוד בבמה אה אם ככה למה אתה אומר קודם שעובדול? כי רש"י ילמד תשמעו יש פה מחלוקת רש"י יסודית מחלוקת רש"י ותוספות יסודית מה הפשט שזר אחרי שכבר כהנים הובדלו מותר בבמה רש"י ילמד שזה לא דין עובד מה אני מתכוון לומר תשמעו טוב אני אומר תשמעו טוב רבותיי שיעור מעניין אני רואה שכמה חבר'ה לא קולטים זה כמו שוויסטוס איש היורר ורח הלייבוב וימס לבב איכוב. לא צריכים להתרגש, לשמוע טוב, תראו את התמונה בשלמות, תראו את הדבר הניפלא מאוד. בכל עבודת כהנים בבית המקדש, צריך לדעת, כשעבדו בקורבנות, יש דין עבודה, הדין מצד הקורבן, שקורבנות מטפלים כהנים, מצד הקורבן, מצד האבוידו, ויש דין מצד האויבד שהעבודה בבית המסורה לכהנים זה גברה יש הייתי קורא לזה חפצה מצד האווידו ומצד הקורבון ויש דין של אויבד ולפני שאני אכנס פה במחלוקת רש"י ואתה להסביר מה המחלוקת אוכיח לכם את זה יש תוספות בזבחים תוספות בזבחים דף כ עמוד ב יש שם גמרא בזבחים כ' עמוד ב' יש גמרא, הגמרא אומרת ככה: איבא אלוהו, שאלו בני הישיבה, יציאה מהו שתועיל בקידוש ידיים ורגליים? אם תמצא לומר..." לא, תכף אסביר. "אם תמצא לומר לינה לא, לא פסלה דלא פריש, אבל יציאה דפריש עשוכי מסחדת, או דילמה כיוון דבידו לחזור לא מסך מה שאלת הגמרא כהן שקידש ידיו ורגליו בכיור כן קידש ידיו כדי לעבוד אחרי שקידש ידיו ורגליו הוא יצא החוצה חוץ לעזורו האם המי הכיור הקידוש נפסלו ביועצה דהיינו ידיו ורגליו שנתקדשו לעבודה נפסלו ביציאה אומרת נורא מה הדיון? לינה לא פוסלת בימי רגליים במי קיור, לינה במי קיור אם עובר לילה לא קרה כלום, הוא קידש ידיו ורגליו ואמר לינה לא פוסל, אבל לינה אפשר להגיד לא פוסל כי הוא לא פורש, הוא נשאר בבית המקדוש יושן שם, אבל פה הוא פרש, יצא מבית המקדוש אולי כן, או אני אומר, אין נפקא מינה, היות והוא מסיח דעת אז זה פוסל עוד פעם, היביילו, יציאה מהו שתועיל בקידוש ידיים ורגליים אם תמצא לומר לינה לא פסלה, לינה לא פוסלת, למה? דלא פריש, הוא נשאר שם אבל יציאה דה פריש, דפריש, עשוכם מאסחדתא, אז הוא הסיח דעתו אולי, יוצא מבית המקדש, יוצא מהאטמוספירה עוד דילמה, כיוון דבידו לחזור, הוא יכול לחזור, אז לא מאסחדתא אז זה נביא הגמרא הראיות אומר רש"י, אומר רש"י, בגמרא הזאתי, יציאה החוץ לעזרה, מהו שתועיל כדרך שפוסל בכל הקודשים שקדשו בכלי שרת שאם יצאו נפסלים ביועצה כמו כל דבר ששמים בתוך כלי שרת וזה יצא החוצה, זה נפסל ביועצה אז גם ידיו ורגליו של הכהן שהתקדשו בכיור, יצאו החוצה, נפסלו בא תוספות, שמעו טוב, ואומרים ככה פירש בקונטרס, כדרך שפוסלת בכל הקודשים שקדשו בכלי שאם יצאו נפסלים ביועצה אומר תוספות, ואי אפשר לומר כן, אלא כדי מפרש תמה משום דכיוון דפריש עשוכי מסחדתם מיניה, דמשום קידוש כלי לא מפסל ביועצה במידה שלא יינס אבוי עבוידו עדיין, כדמוכה בפרקם דמנוחוידס ובפרק עטוידו. מה אומר תוספות? תוספות אומר, אתה אומר רש"י שכל דבר שנכנס בתוך כלי שרת נפסל ביועצה כי זה קדוש קדושת הגוף? זה לא נכון. אם לא התחילו לעבוד, לא עשו בו עבודה, לא קרה עוד כלום. מה יש אם הכהן הכניס ידיו ורגליו? אז נכון, זה כמו כלי שורס, נכנס בתוך כלי שורס, נכנס בכיור, קידש בידיו ורגליו בכיור, הכל טוב ויפה, אבל זה עוד... זה, זה אין דבר כזה שדבר שנכנס לכלי שורס נפסל ביועצה, זה רק אחרי שעבדו עבודה. תוספות אומרת על עוד פעם, משום דקמא דפריש, כל הסיבה אומר תוספות זה רק בגלל הסח הדעס, הוא הסיח דעתו כי יצא החוצה. דמשום קידוש כלי לא מפסל ביועצה, במידה שלא יינסה בו אבוידו, אם לא עבדו עבודה, מובן? זה אומר תוספות. בא הרב מבריסק, בחידושי הגריז פה בזבוכים, ואומר פשט, מה תוספות אומרים? שאם אין אבוידו, אז אין פסול יועצה. אפילו אם זה קדוש בקדושת הגוף. עוד פעם, מה אמרנו? הכניסו את הדבר בתוך כלי שרת, זה פשוט שזה קדוש בקדושת הגוף, כי כלי שרת מקדש כל מה שבא בתוכו. עם כל זה, זה לא נפסל עדיין ביועץ אם לא עבדו עבודה. אני קורא, ונראה לומר, דהדלו אם נפסל ביועצה, קוידם אבוידו, מה שתוספות אומרים, אין הטעם דעבודה מוסיף קדושה. כאילו, להגיד, אין פסול יועצה כי זה עוד לא קדוש ואם עובדים אז כבר נהיה קדוש לא דאיזה קדושה אני תוסף במנחה על ידי קמיצה הרי הכנסתי את המנחה לתוך שרת. קידשתי אותה זה קדוש קדושת שרת, קדושת הגוף אז בזה שאני קומץ אני הוספתי קדושה? לא הוספתי שום קדושה אז מה עבורת בזה? אלא אלה, אומר הבריסקירוב דחלוק דין פסיל יועצה משאר הפסולים אשר תלויים רק בקדושת הגוף אבל דין יויצה תלוי אם כבר חל שם קורבן ולאחי במנחה קודם קמיצה אף על פי שקדושת הגוף יש בה אבל שם קורבן חל רק על ידי הקמיצה שחל דין קומץ ודין שיריים מה אומר אבריסקירוב? יש דין אבוידו בקורבנות זה לא מקבל שם קורבן לפני הקמיצה זה קדוש זה הגוף פסול יויצה הוא פסול אחר משאר פסולים שאר הפסולים טמא, זר, לא יודע מה, חציצה אם זה קדוש, קדוש זה זגוף, יש פסול פסול יויצה זה רק אחרי שזה מקבל שם קורבן נעשה עבודה בו אז זה מה שתוספות טוען כל זמן שלא נעשה עבודה וקמיצה זה עבודה קמיצה גורמת למנחה להיקרא קורבן ואז אם זה יוצא, זה נפסל בפסול יועצה. ככה מסביר הבריס קרוב את התוספות. זה חלק אחד שאני רוצה לומר שבכל עבודת כהנים, מצד הקורבן יש דין עבודה שכהן עושה אותה, זה מקבל קדושת קורבן. למשל, לפסול יועצה. עכשיו תשמעו. כן, זה עוד כלום. זה עוד כלום. לא. יש, דרך אגב, לא, כחד ממך. יש ריטווה בחולין ג' עמוד א', שאומר שסכין, תשמע טוב, שסכין ששחטו בה, יש מחלוקת תוספותים אם סכין נחשב לכלי שרת, תוספות בחולין ג' עמוד א', תוספות בפסחים ס"ו עמוד א', תוספות בזבוכים מ"ז עמוד א', בהתחלת איזו מקוימון, ותוספות, ורש"י בסוטה י"ד עמוד ב'. כל התוספותים שהזכרתי, פסוחים, חולין, זבוחים, אומרים שסכין איננו כלי שרת. רש"י בסוטה י"ד עמוד ב' אומר שסכין נחשב לכלי שרת. והריטב"א בא ועושה פשרה. זה ריטב"א בחולין ג' עמוד א', מה הוא אומר? לגמרא שם שחט בקרומית של קנה, גמרא בחולין דף ג'. אז אומר הריטב"א שיש פסול יויצ"א רק אחרי הזריקה, אבל אחרי השחיתה אין עדיין, אין עדיין פסול יועצה, אף על פי שהסכין הוא כלי שרת, כך אומר הריטב"א, שואל בתשוב, <ש> יש פסול יועצה, אם אדם יצא החוצה, אחרי הזריקה, אחרי הקבולה, <קבלה> אפילו קבולה, אבל לא אחרי השחיתה, הגם <קבלה> שזה קצת כלי שורס, אז הוא אומר, זה קדוש ולא קדוש, עושה כזה חצי פשרה. שואלים על הריטווה, מי שואל? בתשובה זכר יצחוק, רביצה לפוניביצ'ר, סימן מ"ז אני זוכר אפילו, שואל מגמרא בזבוחים חובוב עמוד בייס. יש גמרא בזבוכים, היא לפניי זבוחים. מה אני צריך להגיד בעל פה? יש לי זבוכים. הגמרא מתחילה בחופי עמוד בייס והולכת לחובוב. אמר רב לזר, היא בפנים, הבמה הייתה בפנים. מתוך האזהרה ורגליה בחוץ הרגליים שלה בחוץ לאזהרה חתך אם הוא חותך ברגל ויוצא דם במקום שזה לא נעשה מום חתיכה קטנה שלא מום מום אויבר, ואחר כך שחט קשיירו שחט מקודם את הבהמה ואחר כך חתך פסולו אומר רש"י שחט ואחר כך חתך פסולו שמי שנשחטה נפסל דם הרגליים ביועצה, כי הרגליים בחוץ, וכל דמי בהמה יונקים זה מזה, ועלה ויצא דרך בית השחיטה, ונתערב בדם המזרק ופסלו. מה אומר רש"י? הרגליים של הבהמה בחוץ, והיא בפנים, שחטתי את הבהמה ואחרי זה חתכתי. הדם הזה של הרגליים נפסל ביועצה. הוא יוצא החוצה לתוך המזרק כי כל דמי הבהמה מעורבים. אז יש גמרא מפורשת שדם נפסל ביועצה אחרי השחיתה לפני הקבולה. לפני הקבולה, ברגליים. ככה שואל רבי זכר יצחוק, אז הוא אומר תירוץ, וזה כתוב גם בבריס קרוב, בהלכות פסול המוקדושים. הוא אומר רק בריסקרוב לא שואל את השאלה, אבל מסביר פשט בדין יויצה והחילוק הזה. יש בשס פעמיים פסול יויצה בקודשים. אחת זה גמרא בפסוכים פי בייס. פסוכים פי בייס. ואחת זה גמרא בחולין סמח. בפסוכים... יוצא לא הבנתי. מה זה משנה? מה זה משנה? כתוב פה בגמרא מפורש נפסל דם הרגליים ביועצה, מתי? לפ... אחרי השחיטה, שחט ואחרי זה חתך. פה מדובר שחט את הבהמה ואחרי זה חתך את הרגל. אז הדם של הרגל, אחרי השחיטה, נפסל ביועצה, כי הוא מתערב במזרק. אז זה מפורש, ש... מה התעריף אומר שאין פסול יועצה רק אחרי קבולה? זה קושייה אדירה לכאורה. נכון. אז מה טוב מה שהוא אומר? אומר הזכר יצחוק, ואברישקירוב גם אומר את זה, אומר ככה. הגמרא בפסוכים פי בייס אומרת מאיפה יודעים פסול יויצא? בקודשים כתוב הן לא הובא בקודש דמה פנימה שם אמר בפרשת שמיני מוישה רבנו לאהרון משמע שאדם צריך להיות פנים הן לא יהובא דמה פנימו זה פסול אחד גמרא בחולין ס"ח לומדים פסול יויצא מבשר בשדה טריפה לא תאכלו אם שוחטים בהמה ומוצאים עובר בתוך הבהמה חי, הוא ניתר בשחיטת אמו, כי הוא בר רחמו. אבל אם הוא הוציא את היד שלו מהרחם לפני השחיטה, היד הזאת היא טרייף. חזר טרייף, אסור לאכול אותה. חותכים את היד, הוא יכול לאכל, אבל את היד לא. למה? כי זה פסול יויצה, יצא מחוץ למחוצתו. זה גמרא בחוני ס"ח, רש"י בפסוח עם ח"ב, עמוד א', פסוח עם בייס, בסוגיה של שחזקי רבו הוא מביא את הגמרא הזאת גם כן. אומר הזכר יצחוק יש פה שתי פסוליועצה, יש פסוליועצה קודשים, הן בקודש לא הובא דמה פנימה, ויש פסוליועצה, זה נקרא, אכולין דיגי פסול, פסול של טרייפה, טרייפה זה גם בחולין טרף, טרף אסור לאכול גם בחולין, לא יודע, גם אז הוא אומר, מה שהריטווה אומר, שאין פסול רק ואחרי אין, זה דיגי פסול, מה שהגמרא אומרת שיש פסול יועצה זה אכולין דיגי פסול. כך אומר הרי זה ריצחון, נחזור לענייננו. מה אמרנו מקודם? שהבריס קירוב אומר שהאבוי דגורם, אוקיי, עכשיו תשמעו. אז כמו בפסול יועצה אמרנו. זה חלק להסביר שיש נפקמינה שבכל עבודת כהנים מצד העבודה זה נהפך על ידי כהן בעבודתו לקורבן. ואז למשל נפסל בפסול יועצה. קידוש קידוש שבתוך נשארת עדיין לא מספיק. עכשיו תשמעו, יש פה, אני קורא רב חיים בריסקר בהילכו השתמידים וסופים, הרב חיים היחידי על הילכו השתמידים וסופים, תשמעו את זה לאט, הוא אומר וורט אדיר, מה הגדר שפה אני יוצא ממנו? שמלבד דין של עבודה בקורבנות, שמצד העבודה יש דין קורבן, יש דין מצד האויבד, מצד הגברה, מצד הכהן, כי זה עבודות שמסורות לכהן. תשמעו את הרב חיים, הרב חיים מדבר פה על דין של קטוירס, תשמעו כיצד סדר הקטוירס, אומר הרמב״ם קטורת בכל יום ומי שזכה בקטורת נוטל כלי מלא קטורת גדוש וכיסוי היה לו, היה כיסוי לקטורת ובזח שמו ונותן הבזח בתוך כלי אחר שם את הבזח בתוך כלי, וכף היה שמו. עוד פעם, יש קטורת, זה נוטל כלי מלא קטורת, יש כיסוי בזח, את הבזח שמים בתוך כף. ואוחז הכף בידו, עד כאן לשון הרמב״ם. אומרת חיים, וזהו במשנה מסכת תמיד פרק ה'. והנה בפירוש הראש שם, הראש במסכת תמיד, הראש במסכת תמיד הקשה דאיך מוליך את הבזך בתוך הכף ואי באילן ביום דף נ"ח בהניח מזרק בתוך מזרק היא חוצץ או לא יש גמרא ביומה, אתם שומעים יש גמרא באיומה תשמע טוב יש גמרא ביומה שאומרת מזרק בתוך מזרק זה חציצה אז גם פה הבזך בתוך הכף זה חציצה הכהן היה צריך לאחוז את הבזח ביד, ולא לאחוז את הכף ובתוכו הבזח, זה חציצה. ותירץ הראש, דהא דאיכפת לן בהניח מזרק בתוך מזרק משום חציצה, היינו רק בגבנה מחשב ולקיחו על ידי דובור אחר. מה שאכפת לי שם, בזח בתוך בזח, זה לא טוב כי זה נקרא חציצה, זה רק בדבר שזה לא נחשב אולי ללקיחה איך אומרים? דירקט, ישר, אלא על ידי דובר אחר כמו בלולב, אם לוקחים בדבר אחר, עם רב דויניאן. על כן שפיר יש כאן דין חציצה, מה שאין כנך לגבי קטורת, היה אוחז את הכף בגבנה דיה מחשב לגבי הבזך לקיחה על ידי דובר דובראכר. דקיימלן שמע לקיחה, פה אין בעיה של חציצה, אומר הראש, למה? כי זה נחשב שלקחתי את הדבר על ידי דבר אחר ויש לנו כלל שלקיחו על ידי דבר אחר נחשב לקיחו ועל כן אין כאן דין חציצה, עיין שם מדברי הראש ובאמת, אומר רב חיים, שבאך דינא אם שייך האח דלקיחה על דבר אחר שמע לקיחה לעניין האח דינא דבינא שלא יהיה דבר חוצץ בין ידו לעבודה נחלקו בזה הראשונים בתוספות יומה דף נ"ח ומזוכים דף כ"ד ומדברי הרמב״ם שסתם הדברים וכתב סתמה דאם היה דבר חוצץ בין ידו לכלי שרת פסול ולא חילק בזה מאומה מוכח דדעתו כדעת הראשונים דלא מהנה הכה הווה דינא דלקיחה דבר אחר שמע לקיחה פה לא יועיל לקיחה כי אסור שיהיה חציצה כי הרמב״ם לא עושה חילוק אז הוא אומר לו בכל גב לפסול ולפי זה חוזרת קושיית הראש, איך התירו לקחת את הכף ואת הבזח בתוך הכף, הרי הוא לא לקח את זה בידו, וזה חציצה. ואיך מוליך את הבזח בתוך הכף, חציצה בין ידו לכלי שרת. אומר רב חיים, תשמעו טוב, ואניר אלוהים אר בזה, דהנה יסוד דין חציצה. בין ידו לכלי פוסלת? למה חציצה פוסלת אם אני... יש חציצה בין היד שלי לכלי? הוא משום דבעינן שתהיה עבודה בעצמו של כהן. זה הרב חיים שאומר שעבודת קורבנות מצד העבודה זה ראינו קירוב עם התוספות. הוא עכשיו דן מצד האויבד צריך שיהיה בעצמו של כהן. תשמעו טוב. וכיוון דחוצץ, כיוון שיש חציצה אם כן, אין זה בעצמו של כהן. אבל בלאו החדינן דבעינן עצמו של כהן, פשיטא דלא שייך כלל עניין חציצה הכה. אם לא צריך את עצמו של כהן, תכף נראה איפה, אז לא נורא אם יש חציצה, כי כל הדין חציצה מפריע, כי זה לא עצמו של כהן. נו, השאלה, מתי צריך עצמו של כהן? אומר רב חיים. מכל מקום, הרי עשה את העבודה, ואיזה חסרון יש כאן מהחציצה? מה אכפת לי איך הכהן עשה את זה? הוא עשה את העבודה, סידר את זה, בסדר, יש לך את זה, אז אין עצמו של כהן, השאלה מתי צריך, אז אומר רב חיים, תשמעו, אלא דעצמו של כהן לטא הכה, כיוון די יש חציצה בין ידו לעבודה, והנה נראה, דכל החדינא דבעינן שתהא עבודה בעצמו של כהן, הוא רק במקום שנאמר דין ימין, פה אני מגיע לעניין שלנו, איפה שצריך ימין ושמאל פסול, זה נקרא שצריך עצמו של כהן. זוקטר, מה שאין כן בעבודה שקשרה גם בשמאל, למשל ראינו איפה, ביום קיפר, ששם בגלל המחטה שהיא כבדה וחמה, הוא לא יכול לאחוז את זה ביד שמאל, הוא אוחז בימין ואז הוא אוחז את הכף, שזה עיקר הקטורת, ביד שמאל, ולא נורא, זה אכשרו רחמונה, אז לא צריכים עצמו של כהן. אז שם אפילו אם יהיה חציצה, לא נורא, בקטורת. זוקטר אם כן לטה גבה לכל הדין דעצמו של כהן כלל וכל דינה הוא רק שהכהן יעשה את מעשה עבודה אז אם הכהן עושה ואין עצמו של כהן לא נורא, כי גם שמאל כשר עצמו של כהן זה רק אף שיש ימין אומר רב חיים אבל האח דינה שעבודה תהא דווקא בעצמו של כהן לטה גבה ורק במקום דנאמר דין ימין שם הוא כל האח דינה דבין עצמו של כהן וכן מבואר לאדיה במנחות דף חו דרביאן אמר כיוון שקמצו מקלישרת מעלהו ומקטירהו אפילו בהימנו אפילו באבנט שלו ובגרטל שלו ואפילו במקדה של חרס הוא שם את זה לא נורא משום דרביאן אסביר לו לא בעיניין ימין ועל כן כשרה בכל דבר אפילו בהימנו אפילו בגרטל דו לא בעיניין עצמו של כהן רק שכהן יעשה את מעשה ההולכה והכתרה ממילא זה לא שייך בזה עניין חציצה כלל, ועל כל פנים הוא עושה מעשה ההולכה או הכתרה, העיקר שהכהן יעשה את זה. אז יש חציצה, מה אכפת לי? לא מפריע חציצה. למה לא? כי לא צריך ימין. אם לא צריך ימין, אז לא צריך עצמו של כהן. ועל כן כשרה אפילו בהמינו. והנה צריך עיון בהולכת קטורת. אף אם נעימה דחשי ועבודת הולכה, איבה יהיה ימין או לא יהיה. עכשיו צריך לדון האם קטורת זה דבר שצריך דווקא ימין. זאת הנה בקטורת דיום הכיפורים, הלא נטל את המכתה בימינו ותקף בשמאלו מה שאמרנו וצריך עיון אם זה דין מסוים דווקא בקטורת מלפני ולפנים של יום כיפר די שרה בשמאל בהולכתה, למה? כי אי אפשר לקחת את זה ביד שמאל, כי זה חם וזה כבד, כמו שאומרת הגמרא, אבל קטורת חל דינה כמו כל עבודת הולכה דעלמא, דקיימל הנולכה בשמאל פסולה, או דנימא דדין זה נאמר על שם קטורת, דאין בהולכתה דין ימין, וכולו קטורת שווים בזה. ונראה דזה מבואר להדיה, מתנן בתמיד פרק ו', מי שזכה בקטורת, נתפזר ממנו לתוכו, נותנו לו בחופניו. התחיל מרדדן ויוצא. והרי במנחות דף י"ג אי כמעט סביר לדהולכה שלא ברגל שמה הולכה. לפי זה נמצא דבשת הכתרתו בשעה שהיה מרדד יש כאן גם עבודת הולכה. ומדתנן במתנין דה הכתרה הייתה בחופניו מובהר להדיע די גם הולכת קטורת זו לא פסולה בשמאל. בידיו אפילו בשמאל. אז רואים רב חיים אומר שגם בקטורת של כל השנה לא מעכב ימין כי היות וביום קיפוס זה ככה, אז בכל קטורת זה ככה. ממילא אם לא צריך ימין, אז אם לא בעיה, אם הבזח נמצא בתוך הקו ויש חציצה, כי חציצה זה דין באדמה של כהן. מה זכ... אני לא רוצה להמשיך אפילו, רק לסבר את האוזן. מה זכיתי מהבריס קירוב ומרב חיים? הבריס קירוב זבוכים דווחים, רב חיים ברמב״ם בלחוש ביטימוס סופים. שבכל עבודה יש שתי דינים, יש עבודה מצד הקורבן, שיקבל שם קורבון, נפקמין לפסול יועצה, כמו שאמרנו, שמה שקדומו של ויש דין של עובד, של הכהן, שיהיה עצמו של כהן, איפה זה? איפה שצריך ימין, איפה ששמאל כשר, לא קרה כלום, הנה, לכן זה מובן, טוב מאוד. עכשיו אני חוזר לענייננו רבו ישראל, תשמעו טוב. יש פה מחלוקת רש"י ותוספות במנחות דף ו עמוד ב, שחלקו שהגמרא שואלת, נלף מבומו, נלמד מבמה. מה נלמד מבמה? נלמד מבמה שזר כשר. בא רש"י ואומר, מאיזה במה? מלפני שהובדל הארון. אז היה זר, וזה בבחורס. בא תוספות, מה לפני? גם אחרי. אני אומר, רש"י גם מודה לזה. רק רשי טוען ככה. במה אין דין עובד, יש דין אבוידו. אבל את הדין אויבד שרב חיים חידש שצריכים עצמא של כהן אין בכלל בבומו בומו יש רק דין אבוידו אין דין אויבד. ולכן זר כשר אז אתה לא יכול תשמעו טוב רבו עזראי אז אתה לא יכול להביא לי ראייה שאם קמץ זר קביצה זה כשר יחזיר ואם שמאל זה בסדר וקמץ זר גם למה כי בבמה מה בבמה במה אין דין אויבד. אני מדבר על קמיצי שזה דין אויבד, בכל דבר במלאכה יש אבוידו ויש אויבד, אבל בבמה, מאיפה יש כן ראיה? מבמה לפני שהובדלו הכוהנים. אז היה עבודה בבחורות, דווקא בבחורות, ובכל אופן זר היה כשר, זה ראיה. אז לכן רש"י קווץ', לכן רש"י אומר לפני שהובדל, אבל לעצם הדין שזר מותר גם אחרי שהובדל, זה רש"י מודל הגמרא בזבוחים. זה לומד רש"י, תוספות לומד. שלא, שבבמה יש כן אויבד, וזר נקרא אויבד, אתם יודעים מה נפקא מיני? האם אישה כשרה בבמה? מה אתם אומרים? אז יש על זה מקדש דובית, תשמעו, אני מביא, במקדש דובית, סוף חלק ראשון, <ח> אני <ח> קורא, רק תן לי רק להסביר, תשמע טוב, לא כדאי לה... ואישה היא קריבה בבמה קטנה אי כפלוגתא בירושלמי מגילה, ואי כלמאן דהומר התם דאינה קרבה, דכתיב איש היושו בעינו יעשה, בעינו ואיש ולא אישו, ירושלמי הוא מביא, במגילה, תשמעו טוב, והנה יש לחקור, לפי זה אם איש יכול להקריב קורבן האישה בבמה, ואפשר לומר אך הכל דיולו מצי אביד לא מצי, רק בכהנים מצינו שלוחי רחמנה נינו. דה התורה עשתה לכהנים שלוחים להקריב קרובלתיהם של ישראל. ואף שהישראל אינו יכול להקריב, יכול הכהן להקריב. אבל בממד העבודה בזרים, שם הרי זרים גם מועילים, אז לא צריכים דווקא כהנים, לא מצינו שעשם התורה שלוחים את הזרים. ואם כן, אב שלוחי. דידן, ושייך כל אחד יהיו לא מצי עוביד. וכימן אינה יכולה להקריב, אף איש אינו יכול להקריב את הקובנה. שאין החקירה במקדש דוד. אני אבל ציינתי לי פה, עין משננה מלך, פרק א', סוף הלוך או ג', מלכו קורבן פסח שמביא תוספות, מביא תוספות, הנה, יש לי את זה פה, קורבונס, משננה מלך, הלכו קורבן פסח פרק א', סוף הלוך או ג', אני קורא. רק שנייה. אותיות קטנות אבל נטפל נת, נת, בזה ואם נשים כשרות במקום דלוי בעינן כיהון ובגדי שורס אין בחידוש אמהרית לקידושין עלה דהייבי דה, דה דה שכתבו התוספות בפרקם הדקידושין, דקידושין דף ל"ו דיבור המסחיל הסמיכו שכתבו תוספות עתו לה דמהגשה ואילך, מה יראה בכהנים דווקא, לומר, דבבמה, בשעת היתר, דלא בעינן כהון אף אישה כשרה. מפורש. משנן המלך בשם התייס קידושין, שהיא אישה כשרה. זה שיטה אחת. שיטה שנייה יש במכילתה, בפרשס בוי, שהיא אישה פסולה. אני קורא, מכילתה פרשס בוי. ושמרתם את הדובר הזה כתוב על פסח אבל זה כתוב אחרי שכתוב ועבר השם לנגוף את מצרים וראה את הדם על המשקוב על שתי המזוזות ופסח השם על הפתח ולא ייתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף אז כתוב במחילתא, תשמעו ושמרתם את הדובר הזה לחוק לך ולבניך עד עולם אומר המחילתא להביא פסח דורות שלא יביא אלא מן הכבשים ומן העזים דברי רב לזר מה שכתוב לחוק לך ולבניך, למה נאמר? לפי שהוא אומר ולקחו מן אדם, שומע אני אף הנשים במשמע, תלמוד לומר לחוק לך ולבניך, האנשים ולא הנשים. זה הולך אפילו על פסח בזמן שעוד לא היה מישכן. לדוירויס, מיד במדבר, עוד לפני, בבומו, בעינוב, בגבעם, בשילו, איפה אתה לא רוצה. לא שמלו, זה מחילתה. משנה מלך אומר כן, מקדש דוד מביא ירושלמי שלו ויש, רגע אחד, ויש, ויש, ציינתי פה, יש תוספתא בקורבונויס סוף פרק י"ג או, או שזה נתפס הרבה פעמים בסוף מסכת זבוכים, יש תוספתא בקורבונוס, או שזה נתפס בסוף חולין, אבל אני חושב שיש פה על, על, על מנוחס אז כנראה יהיה גם על זבוכים, הלוואי, רק שנייה, הרי לכם אותיות מחכימות, תראה, תוספת המנוחס יש פה, שאלה אם פה, מילא, לא נורא, אני לא מוצא פה, יש, כן, ברוך השם, תוספת קורבונות, סוף פרק י"ג, כתוב בתוספת, אני קורא, איזוהי מנוחה זו שילוי, נחלה זו ירושלים. הבומו או אל מועד נטוי כדרכו, אין אהרון נתון שם, איזוהי במה קטנה בשעת היתר הבמות. בשעת היתר הבמות עושה אדם במה על פתח חצרו ועל פתח גינתו, מקריב עליה הוא ובנו וביתו ועבדו. ביתו כתוב בתוספתא, ביתו ועבדו ושפחתו. אז כתוב אפילו שפחו וגם ביתו אז זה תוספתא בקרובונס, סוף פרק י"ג הלוכו טס אם אתם רוצים, סוף פרק י"ג בקרובונס, זה ממש הסוף של התוספתא בקרובונס, אז יש תוספתא, עכשיו אני אומר זה הנפקמינא, לפי דעת רש"י שאין דין עובד בבומו ולכן זר כשר, לכן לא הביאו ראייה מאז של... אה... ש... שוויסטוס, של... ש... ש... לפני שהובדל. מה אני אביא ראייה מזה? אני מביא ראייה מ... מ... מלפני שהובדל אהרון. ואז היה רק בפחוי רויס, וזר גם כשר, זה בסדר. אבל אחרי שהובדל אהרון, מה שבומו? יש דין אבוידו שם, אבל לא דין אויבד. אחד ישאל אותי, מה זה אבוידו אויבד? הנה, זה הבריסקו וזה רב חיים, שיש שתי דברים תמיד בקורבנל. העבודה מצד זה דין של אויבד. אז אויבד לא היה בבומו. תוספות צוברים? שכן היה עובד, רק אם צוברים שזר, זה גם דין אויבד ולכן נפקמין היא שאישה פסולה, ולרש"י היא אישה כשרה. אז יש אתם יכולים לבחור. יש עוד נפקמינה. מה עוד נפקמינה? אם אפשר על ידי חציצה. מה? אם אפשר על ידי חציצה. שלפי, אם אני אומר ש... נכון, נכון, לפי רב חיים, איפה שאין דין אויבד ואין דין ימין, אז אין בעיה. אוקיי, בסדר, אבל זה לא מעניין אותי עכשיו כל כך, כי זה נפקי מיניה לגבי, אבל מה שפה לגבי, עכשיו תשמע טוב. אם זה יכול להיות רעיון וגם אישה לא יכולה להיות רעיון. כי כתוב איש, אז רק איש, כי הגמרא באזבורכם קי"ח, מרבה זר בבומו מצד איש, אז נאמר בפעם שאיש, איש ולא אישו. ודרך אגב, המלבים, יש לי פה מלבים במקרה, ותירגע, תשמע את המלבים. תשמע את המלבים. תשמע את סוף מלבים. וכבר פירשתי למעלה סימן חוב זין ובכל מקום שאמר בנך מוציא בנות כמו שכתוב בפרש ויקרו והוא כרב שמן דנשים בראשון רשות בקיצור אפילו בנו מוציא ביתו איך איש ודאי זה איש ולא אישה זה הדרש זה נתחדש רק על איש ולא על אישה עכשיו רבו ישאי תשמעו עכשיו ניגש לטורזוב מה טורזוב אמר אני אומר הטורזוב מובן לדסה טויספס לכאורה לדסה טויספס שאומרים, אני עכשיו חוזר, זה השיעור, אני חוזר לטורזוב, טורזוב שאל מה הוא קנה? עבודה, זה לא כסף, הוא אומר כן, הוא קנה שררה, הוא קנה קובויד, שיש דין שזר מותר, ועבודה בבחורות אז אני אומר לפי תוספות, שיש דין עובד, וזה שרורו בסדר, טורזוב מובן אבל רש"י שבבומו אין דינו עבד, יש דין אבוידא, אבל אין דינו עבד. אז זה לא סררה, לא כלום, רק רגע, רגע, רגע. ומה שעושים עבודה בבחורות זה מצד פטר רחם. אז לא רק שקשה לי הטורזור, קשה לי גם המדרש. איך אברהם אבינו עבד, איך? הוא לא פטר רחם. אם זה רק בכור, אז צריך להיות פטר רחם, זה לא פטר רחם. אז איך זה מסתדר? גם הטורזור וגם המדרש. אז על זה אני רוצה לומר לכם, תשמעו טוב, יש ירושלמי במגילה, יש ירושלמי במגילה, ובסוף אני אגיד לכם עוד משהו, הירושלמי במגילה פרק א', הלכו יא', אני קורא, כתוב פה שרבי יוחנן נקרא סיני, ידוע גמרא בבומצי, שרבי יוחנן לא יכול להירגע שריש לוקיש נפטר, כל הסיפור הזה שם, אז בירושלמי פה קוראים לו סיני, והפנימוי שמסביר שהוא... הוא, הוא, ש, ש, לב... שרבי יוחנן עשה שלוש שנים וחצי שלא ירד לבית הוועד לפי שהצטער על פטירת רשלוקיש. ירושלמי אומר פה ששלוש וחצי שנים הוא לא חזר לישיבה, זה מה שזה? שלוש וחצי שנים הוא לא חזר כי רשלוקיש נפטר. כשהוא הגיע הוא התחיל ללמוד טוירו עם התלמידים אז קראו לו סיני. אז שאלו אותו סיני נחת ומחדת לכון מי לאל ואמר קמאון מאימן קשות הקוישת הוא שתהא עבודה בבחורות מאיפה האמת של המקור שעבודה בבחורות היה מותרת פעם? אומר מזה שכתוב כי לי כל בכור ביום הקוטים כל בכור בארץ מצרים שמעתם? ממשיך הירושלמי וכתיבו בכל אלוהי מצרים אעשה שבטים קודם לכן מה היו עושים? לפני יציאת מצרים מאיפה יודעים שם שעבודה בבכורות? מירושלמי כתוב ותיקח רבקה את בגדי עשיו בנה הגדול החמודות אשר איתה בבית מהו החמודות שהיה משמש בכהון הגדול או מי? איסוב. איסוב. בכהון הגדול הוא היה הבכור אז אני אומר ככה יש פה בירושלמי שתי מקורות לעבודת בכורות מיציאת מצרים ואילך ולפני יציאת מצרים מי מיציאת מצרים, כי לי כל פטר רחם בבכור ישראלו. שם באמת נתחדש לדעת רש"י שצריכים פטר רחם. אם הוא בכור, הוא בכור, ואם הוא לא בכור, לא קיים דבר כזה לפי רש"י. לפי תוספות אין שום בעיה, כי... כי, כי לפי רש"י אומר שאחרי זה לא היה דינויבד, אבל, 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 אבל לפי תוספות יש אני שחדש שמה שזר גם כן הוא יכול לעבוד, אבל לפי רש"י שלא היה דין עובד, ומה היה לפני זה היה דין רק בבכור, אז צריכים דווקא בכור, נו אז איפה פטר רחם? התירוץ הוא פטר רחם צריכים מיציאס מצרים, לפני ייציאס מצרים זה היה עבודה של שררה, של גודויל, בני איסוב, בנ... ביגדי איסוב החמודו, בנו הגודויל, מצרים, שם אפילו לא פטר רחם, אז ינקב אבינו אבל רצה שהוא יקבל את הגדלוס הזאת, את זה הוא קנה אז אני אומר הטורזוב מסתדר עם הירושלמי הזה שלפני זה, לפי דאס רש"י, שלפני היה הדין הזה. עכשיו לרבחה דה מינס אני רוצה עוד להוסיף נקודה אחת, ואז אגיד לו זה וורט אחד, תשמעו טוב. אני אמרתי מקודם שיש דינויבד ודין אבוידו. דין אבוידו מקורבוני וניטאבריסקי רוב על התוספות בזבוכים דף חוף לגבי יועצה. ודין איבד מהרב חיים בתמידים וסופים. יש דבר מעניין יש דבר מעניין, תשמעו, תשמעו, איפה זה פה, רק שנייה, זה כן, דוסי מקדש דוד, גם גמרתי, אבל היה לי רב אלחון וסרמן, דבר מעניין, כן, תשמעו, יש תוספות, יש תוספות בחולין, בחולין דף חוף. הגמרא אומרת שם לגבי לגבי שאי אפשר לעשות שחיטה בשן ובציפורן בשן ובציפורן מחובורים אי אפשר לעשות שחיטה כי צריך תלוש שיהיה תלוש אומר תוספות מה שהגשה בקונטרס לאותן שמפרשים דייר בתלושים החידוש הוא שן וזה מה אם זה מחובר ודאי שלא אפילו תלוש לא דוקטר לא שייך למפרח נאינה מברייתא אלא אם כן שנויה במשנה נראה את זה לא קשה דאנה משמינה מתנינת בזבוכים בפרק חטאת האוב, דתנן מלק בסכין מטמא בגדים מבית הבלייה מליקה עושים באצבע אבל אם הוא מלק בסכין זה מטמא בגדים מבית הבלייה עלמא תלוש פסול במליקה מי הוא קשה קושיית אחרת שאיקשו דאבל למימר למאוטטולוש ואוה כל תלוש בכלל שפשא לתצבאות ואם תאמר ולפירושו דאי רב לפי רש"י שמדובר במחוברים איך שן כשרה במליקה איזה הווה מינא ששן תהיה כשרה מליקה מחוברת? הבעינן ימין דמולק בשמואל פוסול כדתנן בפרק חת עושה אויף? שמעתם? איך רש"י אומר שמדובר בשן מחוברת ואז רוצים לומר שמליקה בשן לא טובה? הרי זה לא ימין. אומר תוספות ויש לומר דלא נקת שן שיהיה שן כשרה למליקה אלא כלומר דלא מפסל מטעם מחובר כמו בשחיטה רוצים להגיד שזה לא פסול מחובו כמו שמשחית את סרטון אבל זה לא אומר ש... שאין כשרה מה כתוב בתוספות הזה? יש מלכונם וסרמן בפסוחים התוספות הוא בחולין מלכונם וסרמן בפסוחים באות ט"ז שמעו דבר מעניין אתם יודעים את הגמרא בפסוחים מדף ה' בהתחלה של חי אתה רואה אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה בחמץ נכון? בלירואי, אומר רב אלחונון, איך מגיע, אם אחד ישאל אותך, איך מגיע הדין של בלירואי בלימוצל למולק בימין? איך מדי אוהדו נגוש? תשמעו רב אלחונון, אבל אתה רואה שלאחרים של גבוה, בתוספות הביאו חילוק גרסאות, היא באינן תרי קראה או דסגי תוספות בפסחים בדפי מביאים האם צריכים על גבוה ועל החיירים שתי פסוקים, או זה פסוק אחד למעט שניהם? ותמה המחלוקת הזו, אם צריכים שתי פסוקים או לא. משום די יש לפרש מיעוטה דלכה ולא של נוכרים בשני אופנים. מה שכתוב בתורה, של חי אתה רואה, אבל חמץ של גוי אתה יכול לראות, אפשר להסביר שתי אופנים. מה? א', יש לומר דה דפטורו דנוכרי הוא מפני שאינו של ישראל. זה לא יהודי, אז אין, ש... אין שום חיוב. ולא מפני שהוא של נוכרי. אתם יודעים, כפי שאומרים, פעם אחת אמר ליטבק, אני יושב על הכיסא, או הכיסא מתחתיי? <laughs> אבל זה לא ממש ככה, אבל זה עבור. למה נוכרי פוטור בבעלי רואה? בגלל שזה לא יהודי, או בגלל שזה גוי? החפסה של גוי פוטר, או שזה לא יהודי? הוא אומר בחונון, אם כן, אין חילוק בשל נוכרי או של גבוה, ולא צריך דריק רואה. אם אני לומד שזה לא של יהודי, כן? אז לא צריך. אז גבוה ונוכרי זה חדו. אז מספיק פסוק אחד. אבל אם אני לומד שנוכרי מצד זה של גוי, גבוה זה לא גוי, אז צריכים פסוק שני. זה הנפקא מיניה. ב' יש לומר דמקרא דלחי אלפינה דשן נוכרי פטור מפני שהוא של נוכרי, ולא מפני שאינו של ישראל. וכן של גבוה פטור מפני שהוא של גבוה. וזה אי צריך קרויה, אז צריכים שני פסוקים. דה ללמוד אחד מחברו. עכשיו הוא מביא עוד ראיה לדיון הזה. מה ההפקר? מי מדבר על ההפקר? מי מדבר על ההפקר עכשיו? ההפקר זה לא נוכרי אתה רואה מה... מי מדבר עכשיו על ההפקר? ההפקר... סליחה, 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 סליחה. סליחה, סליחה. יש מחלוקת רש"י ותוספות אם ביטול זה הפקר או כאפרדה ארץ. תוספות אומרים זה הפקר. רש"י אומר שביטול חומץ זה אומרים זה הפקר. השאלה שם גם תלוי במחלוקת רבי יוסי ורבונו בנדורים הם ג' האם הפקר פועל מיד או עד דאת רשות זויכר מתי זה מופקר ברגע שמישהו ירים את זה לפני זה לא יכול להיות שבחומץ מועיל הכל אבל זה ברור שבלי רואה בלי מוצא אם זה לא שלי וזה שייך לגוי אני לא עובר אם זה שייך להקדש אני לא עובר כי כבדי למיני זה גמרא בדבוב שם גם כן אומר רבי דומה רב, מצא חמץ של דיוק, כופי עליו כלי, אומרים אם משנה הקדש, אין לו צורך, כי בן קובדילה, ובלירוע לא עובר. יש בתוספות אבל שתי גרסאות, האם לומדים את זה מפסוק אחד, או שתי פסוקים. אומרים לכל דברים, מתי צריכים שתי פסוקים, מתי צריך פסוק אחד. אם אני דורש שהדרש, ששל חוי אתה רואה, אבל אתה רואה של החרם, של גובר מצעד, שזה לא של יהודי, אז ברגע שזה לא של יהודי, אלא זה שייך להקדש, או שייך לגוי, זה פסוק אחד. אבל אם זה וורט של גוי, למה אני פטור? כי זה של גוי, אז גבוה זה לא גוי. ואחד מהשני אפשר ללמוד, אז צריכים שתי פסוקים. זה מה שהוא אומר. מה ההפקר? ההפקר נכנס, ההפקר נכנס אולי בגדר של שלווייסטו, של אינו יהודי. זה לא שלי, זה לא שלך. זה מהצד אחר, זה לא מצד יהודי. זה מצד, זה לא שלך. של חוי אתה רואה. ההפקר זה לא שלי. לא צריך גוי. לומדים כמה לימודים, הפקר זה לא שלך. גוי כי זה לא של יהודי. או לא, גוי כי זה לא של יהודי או זה של גוי, בגלל שזה גוי זה דין אחר. אז אם זה מצד גוי, אז גובויה לא נוגע לגוי. והפקר גם לא נוגע. אם אני הקדשתי אני הקדשתי, אני הבעל הבית, אני קיבלתי את השלט, אני הקדשתי, אז אולי זה כן שלי, כי אמנם זה שייך להקדש, אבל אני המקדיש, אז אולי אני כן יעבור? אז אומרים לא, של חויה תוריה ואתה לא רואה של גבויה. עכשיו אם זה עבורתו מצד גוי, אז גוי וגבויה זה שתי דינים. אם עבורתו מצד זה לא של יהודי, מספיק פסוק אחד, כי שניהם לא של יהודי. כאן זה פשוט. עכשיו תשמע עוד דוגמה. במנחות דף ס"ט כתוב חיטים שירדו באבין. מהו ממושבותיכם? צריכים לעשות חלה, להפריש חלה ממושבותיכם. אם ירדו חיטים מעננים, זה נקרא מושבותיכם או לא? אז הגמרא אומרת לא. אז עומר רחמונן, לאפו כחוץ לאורץ. אבל דאבים, שפיר דמי או ממושבותיכם דווקא, ואפילו דאבים נמי לא. הגמרא אומרת, אם אני אומר שדווקא ממושבותיכם, אז מעננים זה לא ממושבותיכם. אבל אם ממושבותיכם זה אפשר להגיד לאפו כחוץ לאורץ? אז אבים זה לא חוץ לארץ, זה עננים בירושלים, זה בתורה הארץ. אז זה משבותיכם. אז צריכים אולי שתי פסוקים. והיינו ידי מספקלו, בהדה ממעטיננה משבותיכם פרט לחוץ לארץ, אם הפסול הוא מפני שאינו משבותיכם, או מפני שהוא חוץ לארץ. נפקא מינא לירדו באבים שאינו משבותיכם וגם לא חוץ לארץ. עכשיו הדוגמה השלישית. ובפרק כמה דחולין דף חוף תוספות דיבור המתחיל לא למיעוט השן וציפורן שאלו תוספות ואם תאמר איך שן כשרה למליקה והבא יהיה ימין מה תרצו תוספות ויש לומר תלא נקת שן שיהיה כשר וכולי הוא לא מתכוון ועוד יש לומר דשמאל גרה משן יש תירוץ שני בתוספות ששמאל עוד יותר גרוע משן והיינו דבעד דשמאל פסול מה ששמאל פסול בעבודות, כמו בהולכה, כמו בקמיצה, כמו במליקה, שמאל, איפה שצריך ימין, רב חיים, איפה שצריך עצמו של כהן, אם צריך ימין, אז מה עבור שמאל? כי שמאל פוסל, או שזה לא ימין? אז אם זה לא ימין, שן זה לא נוגע לימין, אז שמאל גרע. אבל אם שמאל פוסל מצד שמאל, אז שן זה לא שמאל. הוא אומר, יש לפרש מפני, מפני שאינו ימין, ואם כן גם שם פסול, שאינו ימין. או דלא, דבינן ימין, אלא שלא יהיה של שמאל, ושן זה לא שמאל. זה הרב חולן אומר פה. אני אומר, מה כתוב פה בשני הלומדיס? זה, אני אומר ככה, אם זה וורד שמאל פוסל שמאל, זה דין של עצמו של כהן, זה דין של אויבד. זה דין של אויבד. אם אני אומר ששמאל פסול בגלל שזה ימין, אז יכול להיות שיש עבודות שימין צריכים לכתחילה, כמו למשל יציקה, בלילה, כתוב ברמב״ם, יש ברמב״ם בפרק י"א מפסולה מוקדושים, פרק י"א מפסולם, אני לא זוכר את ההלכה, נדמה לי הלוך או ה' או ח', אבל פרק י"א בטוח. אומר הרמב״ם, אם עשו יציקה או בלילה בשמאל, פוסול ולא יקד שמו טוב, ואין חייב מיסה בידי שמיים. יש שם כסף מישנה שאומר אה, אם זה מדרבון או מדריסה שתי תירוצים בכסף מישנה יש רמב״ם והמכס חינוך בקוף בק"ט סבוב וקוף ק"ט סבוב שואל סתירה מהילכוס ביאס מקדש שם אומר הרמב״ם יציקו ובלילו שעשו בשמאל קשי רויס ופה הוא אומר פוסול והוא אומר אה, אתם שומעים? מכס חינוך אם יש לכם חי מכס חינוך תסתכלו קט ז בסוף, הוא מביא סתירה בדברי הרמב״ם. בהילכוס ביאס מיקדוש פרק ה', כתוב ברמב״ם קשי רויס, משמע רק בדאבת כושר, לגבי התחילה צריכים כהן, אבל אם עשו את זה בזר למשל, אז זה כושר, ובפסול המגודד בי"א הוא אומר שאם זר עשה את זה, אז הוא לוקה, ופוסל את העבודה. אז בפוסל יש שם אמרי קרוקו שאומר זה רק הולך על קמיצה, אבל לוקה. הם למה לא כן? כתוב כושר בדייבד? אז אמרתי, זה תלוי בבורט הזה. יש דין אבוידו ויש דין אויבד. אז אני אומר ככה, מצד דין אבוידו, כן, אז אם עשה את זה בשמאל, בסוף, כושר. מצד דין האויבד, לכתחילה אני צריך לסגור לכהן. לא עשיתי בכהן, אבל בדייבד זה כושר. ואיפה אני לוקח שזר וכהן, כי, כי בירושלמי באיום הם אשמה שזר ושמאל זה אותו דבר. זר ושמאל יש יורשן מביור בפרק ה', אז אבורטו ששמאל, לפי רבי חונון, אני יכול להגיד שהשמאל פוסל מצד השמאל, או מצד שהוא לא ימין. אז אם אני אומר שצריך דווקא ימין, זה עצמו של כל מיני משה חיים אומר, אז זה דין העובד. אם אני אומר ששמאל פוסל זה מצד דיני אבוידו ולא מצד אוהד. בקיצור, גם לדיון הזה שיש שתי דינים אבוידו, שאמרנו שזה המחלוקת הראשית נוספות לגבי... לגבי מה? לגבי אבוידו בבחורי, לגבי יציק, לגבי קמיצו, כמו שהסברנו, כן? בבומו, כמו שדיברנו בבומו, עם זר בבומו, מה הדין? תלוי בדין הזה. טוב, וורט אחד קצר יישא בפרשה, ואני גומר. כתוב, ויעתר יצחק. אומר רש"י, היר בו והפציר. זוכרים? היר בו והפציר. כתוב, ויעתר לוי, לוי ולוי לא. למה שאינו דוימה תפילה צדיק בן צדיק לתפילה צדיק בן ראשו? הרבה שואלים את זה, מה זה אינו דוימה? תלוי איזה נוסח מתפללים, מה זה אינו דוימה? נוסח אשכנז זה אותו נוסח, מה אנחנו נוסח ספרד זה אותו נוסח, אם זה נוסח ספרדים, אז זה גם נוסח ארי מה זה אינו דוימה? בפרט שכולם שואלים אדרבה, צדיק בן ראשו עוד יותר טוב, כמו כשבנת שיבו עמדים, צדיק מורים, אנחנו אז עוד בדרגה יותר גבוהה, אז מה זה אינו דוימה? לכן, ויתר לא. ומה זה אינו דויימא בכלל? זה כן שתי דו ולמה איפציר? ולמה לנוי חכישטוי? כל הוורד הזה, אמרתי פה וורד קצר, יש גמרא במסכת טייניס, דף חוף עמוד א', הגמרא מספרת שם, חוף עמוד א' למטה, הגמרא מספרת שם, שרב לייזר ברב שמען, רב לייזר שקבור במירון, רב לייזר ברב שמען בעיר חי, זככה דעתו עליו כי למד תוי הרבה אומרת הגמרא, והוא בא ממגדלור, והוא רכב על החמור. והוא ראה איזה יהודי, ראה עוד דומך עוד, מכוער מאויד, והוא אמר לו כמה מכוער עוד דומזה. אז uh, הוא אמר לו לך לאומן שעשני, מה אתה רוצה ממני? כיוון שהרגיש שהוא לא עשה בסדר, ירד מחמורו ואמר לו נעניתי לך, מכול לי. רש"י ותוספות שם על המקום בדף חוף עמוד בי אומרים שכתוב בספורים שבסרס שבסדר חרץ זה היה אליהו הנובי ולמה הוא לא ויתר לו, הוא לא מחל לו, כדי ללמד אותו שלא מתנהגים בצורה כזאת, מה זה מכור, בוא שתהדו. כתוב בהמשך הגמרא שם, שאחר כך כשהם נכנסו לעיר, אז כולם אמרו בוא, מויר ורבי וכולי, והוא אמר, מויר ורבי זה שאמר מכור וכולי. הגמרא אומרת ש, שבסוף הם אמרו שימחול לו, אמרו שעוד עומגות לו בתוירו, שאדם יהיה רך כקנה, אומרת הגמרא בסוף שם, מפה, ולכן קנה כותבים בספר תוירו. לוקחים את זה כדי שירחק יקנה. טוב, כתוב בספר של רמאיר מפרמישלן, רמאיר מפרמישלן, הוא אומר ככה, מה זה עודו מכוע? מה קרה פה? לך לאסניה. והוא מצטרף פה יחד יחד בספורים עם וורט של הריג'ינר, רבי שרואל מריג'ין. רבי שרואל מריג'ין אמר פעם, בנוסח אשכנז, זה לא משנה, אבל בנוסח אשכנז אנחנו אומרים או בנוסח ספרד יותר נכון, אנחנו אומרים, בפי ישור עם תשרוימום, ובסיף שצדיק עם תסבורך, ובשן חסיד עם תסקדו, שבקרב קידוש עם תסעלול, או תהיות יצחוק ורבקו, כידוע. אז הוא אומר ככה, אדם שהוא צדיק בן ראשו, כשהוא מתפלל, הוא מתפלל בצורה של כל עצמו יישא אתו מרנו. כמו שהגמרא מספרת לך רב עקיבא בברוכוס דף ל"א, שכשהוא היה מתפלל ביחידוס, היו מוצאים אותו בפינה זאתי, והיה מבנים במינה אחרת, והגמרא אומרת כל כך בו בגלל השטח ועוזבי איזו... אה. אני לא רוצה להזכיר, חסידי קרלין מתפללים בצחכות <laughs> אימים, אה? <laughs> זה לא פשוט, <laughs> העסק. מה זה כל עצמו יישא? <laughs> למה? כי אם יש לו תוצרת מקורית שלא טהורה כל כך, רב עקיבא היה בן גיירים, מאיפה הוא מופיע? אחר כך הוא נהיה עטו עקיבא של שמחו, אוי לך מסוף אוי למר צויפו, ומוישה רבינו חלשה דעתו גמרא במנוחס דף קפחס, שהוא שמע את רב עקיבא דורש על כל קוץ וקוץ. הוא שאמר הלוך משה מן סיני נרגע, כמו שכתוב בגמרא שם. על כל פנים, הסוג של התפללות כזאת אומר הריג'ינר, יש כאלה שמתפללים בכל הפה. הפה זה חמישה אורגנים של... חמישו כלי מבטא, השם שפתי תפתח ופי יגיד תולתך. אז הפשט הוא, השפתיים זה אורגן אחד, יש אותיות גרוניות, יש אותיות לשוניות, ויש, שכל הפה, כל החמישה כלי מבטא, אז יש כאלה שבפי ישור הם תזרועי מותו, יש כאלה שמספיק להם בספסי צדיקים, איך כתוב אצל חנה? רק שפתיה נאות וקולה לא יישמע, השפתיים נאות. יש כאלה שבלשון חסידים דיסקדוש, רק בלשון, אותיות לשוניות. המידה הכי גבוהה אומר הריז'נר זה בקרב קידוש עם דיסקדוש. אני מעיד לכם, אני ישנתי אצל רב אברהמסקי שלוש חודשים, הייתי משמשו, זכיתי להיות מקורב מאוד אליו. חזון, <חזון, <חזון> יחזקאל. <לונדור> לא פה בארץ, בכל תיירה שלמדתי. שישים <חזון> שנה אחורה, חביבי, <חזון> איפה אתה היית? כן, אז אני זוכר, סתם בתפילות, הוא לא זז, הוא היה עומד כמו נסיך, כמו מלך, הוא לא זז, לא, אפילו לא, ככה. מה, אז הוא לא התפלל? מה, ועוד איך התפלל? היה עוד גודל מועיד, כשהוא היה אומר ביכס המוזנון, הוא היה אומר, תתא, יחזוג, אבא, תשמע, אני אומר ביכס המוזנון, ככה הוא עושה הקדמה, ככה תמיד היה אומר, תתא, יחזוג, תשמע עכשיו, אני מברך אותך. בקיצור, זה לא סתם, יש על זה דבר. אני מתכוון לומר, זה בא בקרב כדוישים, זה הדרגה הכי גבוהה שוויסטו, שרגוע וכולי, לא צריך להוציא את כל הזה, ואני אומר ככה, אני זדהיתי, מה? האורדת יגידה נו, חווה היגוד. אז אני אומר, שמע, הבן אדם הזה, הוא ראה אותו, אומר הפרמישלנר שם, שהוא ראה אותו בתפילה שלו, שהוא מכוער, הוא קופץ, הוא משתולל. אז הוא אומר, כמה מכוח עבודה, אז הוא אומר, לך לזה שעשה אני, מה אתה רוצה ממני? <laughs> כך הוא מסביר שם, זה לא סתם מכוח בפרצוף, מכוח בנוסח התפילה שלו. ואני אומר ככה, רבקו הייתה מתפללת בצורה כזאת, כי צדקס בסרושו, ובזבזו אל הרמי, הייתה צריכה להוציא את כל הרעל מתוך גופה, זה הייתה מתפללת מורה בקיבי. בפינה הזאתי, מוצאים אותה בפינה אחרת וכולי, ו... יצחוק, היה מתפלל רגוע, יצחין בן אברום, זה בקרב כדוישים. אבל פה הוא מפלל נויך חישטוי, אז אומר רש"י, אינו דוימה תפילה צדיק בן ראשו ולד... לזה, מה זה אינו דוימה? איזה נוסח זה? אינו דוימה בנ... בצורה של התפילה זה כרגיל לא דומה, זה מתפלל עם כל עצמו ישראל וזה בנחת ברגיעה בקרב גדו אישים אז יצחוק שינה פה בגלל שהוא לא רצה שאשתו תיעלב מהמצב שאיך שהיא מתפלל, הוא שינה, הג'סטה של יצחוק שינה כלפי אשתו. מאיפה אני יודע שהוא שינה? ויוסר, אומר רש"י שהיר בו והפציר, שלא כדרכוי. תמיד יצחוק היה מתפלל בנחת, אבל פה כיוון שזה לא יכרח לאשתוי, ואשתו מתפללת בצורה כזאת, אז גם הוא שינה את זה. אומר רש"י זה מצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא, לא, ויהאוסר לא היא ולא היא לא, כיוון שפה בו ואיפציר וברגיל אינו דוימה, כולם שואלים, לא זה, אינו דומה בנ... בצורה של התפילה, הוא הפך פה את הסדר לטובת אשתו, כי זה היה לנויכך, זה הג'סטה הזאת של מידס טויבס, מצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא, לכן מה יעשה לעיני הקדוש ברוך הוא?